בכיר, ואחר כך עובר למטרות המשנה, מאחר שחיסול מטרות המשנה כמובן יוריד את הבכיר למחתרת. תודה רבה. את הדיון הזה זימנו מבעוד יום לפני שידענו על ההתקפה של צה"ל, והוא אמור היה לעסוק בעניין אחר, נעסוק גם בו. הכוונה היא לפניית, התעקשותה של הרשות הפלסטינית לפנות לעצרת האומות המאוחדות כדי לקבל מעמד של מדינה נספחת. אז נעסוק בכך, אבל קודם ננצל את שני אורחנו, זהבה גלאון, מנהיגת מרץ, והשר ישראל כץ, שר התחבורה, כדי לשמוע תגובה על מה שמתרחש עכשיו. השר כץ, הרי הפעולה הזאת, כפי שהתנבאו רוב המשקיפים, אמורה הייתה להגיע. השאלה הייתה, מה הכריע את הכף? כלומר, מתי הממשלה מחליטה, או הקבינט הביטחוני מחליט שבאו מים עד נפש, ועכשיו צריך לעשות את המבצע? הופרו כאן האיזונים. בעצם ניסו לגרור את ישראל למלחמת התשה, לפגוע בסיור של צה"ל, לקבוע כללים אחרים. גם הירי המסיבי שבא לכיוון היישובים הישראלים הוא דבר שבלתי ניתן היה לסבול אותו. אני חושב שהפעולה הזאת, שכמובן תוכננה והייתה תוכנית מגירה, קודם כל בוצעה בהצלחה. אני צריך לברך את צה"ל, את כל מערכת הביטחון וכוחות הביטחון שעמלו זמן רב על הדבר הזה. יש כאן קודם כל פגיעה בכוחו של החמאס ברמת הפיקוד. כמובן, הפעולות הנלוות של פגיעה ביעדים אסטרטגיים של החמאס בעזה, היא אמורה להפחית את יכולת השיגור והפגיעה באזרחים ישראלים, ביישובים ישראלים. יש כאן מסר להניע וחבריו שדמם בראשם, שמי שפוגע באזרחים ישראלים ביהודים לא ינקה. האם ידוע לך אם היה תאום או לפחות עדכון של הבית הלבן לגבי הפעולה הזו? אני, זה מסוג הדברים, א', שלא ידועים לי, אבל ודאי שאלה לא דברים שאני הייתי דן בהם כאן. אני אומר באופן... למה לא היית דן בהם? משום שיש גורמים, ראש הממשלה בראשם, שאמונים על הדברים האלה. אני רק יכול לציין את תגובתו של שגריר ארצות הברית בישראל עוד לפני יומיים, שאמר שזכותה של ישראל להגן על עצמה ולנקוט בפעולות של הגנה עצמית. אגב, הנשיא אובמה שביקר בישראל כמועמד, ביקר בשדרות ואמר אז שאם היה קורה דבר כזה באילינוי, הם לא היו יושבים בשקט ולא היו מאפשרים דבר כזה. אני חושב שהזכות הזאת להגן על אזרחים היא זכות נכונה, וגם השגריר באום עשה עבודה טובה בימים האחרונים. העניין הוא לא רק להצטייר כגיבורים, אלא בפירוש כאשר יורים עלינו, אז בפירוש הוגשה מחאה וצוינו דברים במספר הטילים שנורו, כי אנחנו צריכים בהחלט להכשיר את הקרקע ולקבל תמיכה של העולם המתקדם בזכות שלנו לפעול להגנה עצמית. תודה רבה לך, שר כזה. גברת גלאון, מצוקתו של השמאל הציוני הרדיקלי, נוכח פעולות כאלה, היא עניין ידוע. מה תאמרו? לא צריך כל כך חזק, או אפשר היה לדחות, או אפשר היה לפייס, לפתוח בשיחות עם חמאס. אין חולק, ואני מסכימה עם השר כץ, שלמדינה יש זכות להגן על עצמה, בעיקר כשתושבי הדרום נמצאים במצב פשוט בלתי נסבל של ירי ופצמרים ורקטות. וגם אין חולק על זה שמפקד החמאס היה אדם שאחראי לשיגור של פיגועים וטרור, גם על זה אין חולק. השאלה, האם הדרך של מימוש הזכות, במקרה הזה חיסול מפקד החמאס, תביא מזור לתושבי הדרום, תביא לשקט, או עלולה לגרור להסלמה נוספת. והחשש הגדול שלי, אני אומרת את זה, ואיבדתי את זה לא אחת, וגם ראינו את זה, כל חיסול של בעיקר אישיות בחירה הוביל למנהיג או לאישיות בחירה חמורה או גרועה יותר בתפקיד כזה. אז מה? ולפיכך, אני חשבתי שהתבונה הייתה צריכה להיות בלנסות לקדם מסע ומתן להסדר ארוך טווח עם החמאס על הפסקת אש בתיווך של נניח גורמים מצרים, גורמים בינלאומיים, ובמקביל, קודם כל הפסקת אש נגד הירי בדרום, אבל במקביל אני חושבת שממשלת ישראל הייתה צריכה כבר מזמן, אבל אולי אפילו עכשיו, לפתוח בהידברות מול ראש הרשות הפלסטינית, אולי אפילו לתמוך בדרישה שלהם להכרה באום. זאת אומרת, ברגע ששום דבר לא קורה, ואין שום אופק, גם לא מדיני, וגם הירי נמשך על תושבי הדרום, החשש שלי שזה יוביל להסלמה, שזה עלול לגרור כניסה קרקעית. אנחנו, יש לי קצת... העניין הוא שאת כורכת פה שני דברים, שלגבי אחד, לפחות איתי, יש הסכמה מלאה. אני גם חושב שצריך לדבר עם יושב ראש הרשות הפלסטינית על הסכם, ולהתחיל את הדיונים, ומסע ומתן וכל מה שקשור בזה.
הבעיה היא, ככל שהמסע ומתן יתקדם, יושב ראש הרשות הפלסטינית, החמאס יהיה יותר אלים כלפי ישראל, משום שהוא יעשה הכל לתרפד את ההסכם הזה. קודם כל, אני מסכימה איתך. אני חושבת שאתה צודק. אבל זה, דברים לא צריכים לעמוד בסתירה. ברגע שממשלת ישראל משדרת שאין שום אופק לשום כיוון, הדבר הזה מחמיר גם את המצב מול עזה, וגם בנסיבות הקיימות מול עזה. היינו בסרט הזה, מוטי, בשנת 2009, בבחירות הקודמות, אני זוכרת את אהוד אולמרט אומר, אנחנו נכנס לעזה, ואני מצטטת, נביא למיטוט שלטון החמאס. שלטון החמאס לצערי לא התמוטט, הוא קיים שם, אי אפשר להעלים אותו, אנחנו לא יכולים להעלים אותו. אנחנו צריכים לנסות להגיע לאיזשהם הסדרים כדי למנוע את המוטיבציה לפגוע בתושבי הדרום. לדעתי הדרך הזו של חיסול של מנהיגים מביאה לחיסול הבא ולירי הבא ובוודאי לא תביא לשקט. השר כץ, אנחנו רוצים לפחות לגעת בנושא שלשמו בעצם זימנו אתכם פה, המאמצים של אבו מאזן והרשות הפלסטינית לקבל הכרה בעצרת הכללית של האום על מדינה משקיפה בעצם, לא זה, וישראל עושה מאמצים כבירים על מנת לטרפד את המהלך הזה. טוב, לפחות יהיה פחות אזרח אחד למדינה הווירטואלית הזאת. נראה לי שג'אברי לא יזכה להיות אזרח של המדינה. הוא לא התכוון להיות אזרח במדינה של אבו מאזן. אבל פה לא השגת כלום. אבל לגופו של עניין, זה רק מה שקרה היום, וההתפתחות הזאת, הם רק מחדדים וממחשים את האבסורד הזה שבא אבו מאזן, שהוא לא שולט בעזה, והוא בכלל לא קשור לאירועים עכשיו. והוא בא ורוצה להכריז על מדינה, הוא רוצה לקבל איזושהי תמורה, בלי שהוא נותן כלום. בעצם מה? אז הוא יכריז על מדינה, הוא אחראי על עזה, ומיורים עלינו מעזה, הוא אחראי שלא יריונו על עזה. אין שום בשלות לדבר הזה, זה דבר, אני אישית מתנגד. מה אתה מצפה? אני אישית מתנגד בכלל לכל רעיון הזה של מדינה פלסטינית. אבל זה לא עומד על הפרק, אני גם אין לי מה להתווכח כרגע. וגם למה ששוקלים היום במשרד החוץ להציע להם מדינה פלסטינית זמנית. אני לא תומך בדבר הזה, אני לא תומך בדבר הזה, אבל אני אומר, אני גם עם מי להתווכח כרגע, כי באמת אף אחד במדינת ישראל לא מאמין, אולי זהבה מאמינה וזה בסדר, שיש אפשרות כרגע לקיים מסע ומתן אמיתי עם גורם שיודע לקחת ולתת ולייצר התחייבויות על מה שהוא אמור לספק אותן. מה אתה מצפה שהוא ייתן? כלומר, אתה אמרת, הוא לא נותן דבר. מה אתה מצפה שהוא ייתן? אני חושב שיש כאן מציאות ברורה. אם אנחנו נעשה כאן ויכוח אידיאולוגי, אין שום בעיה לעשות אותו. אבל המציאות היא הרבה יותר רחוקה משם. באופן מעשי כרגע, אבו מאזן הוא לא פרטנר באמת. הפילוסופיה הזאת והגישה של הממשלה הקודמת, שישראל תכבוש את עזה, אגב, ציפי לבני הייתה נושא את הדגל של העניין הזה, כדי להעביר אותה במתנה לאבו מאזן. זו פילוסופיה מעוותת ומושחתת מבחינה מוסרית, שחיילי צהל יהרגו כדי להעביר לאבו מאזן. אז אני יכול לגלות כאן סוד, אבו מאזן לא יחזור לשלוט בעזה. ספק אם הוא ישלוט איפה שהוא נמצא היום. וכל הרעיון הזה, רעיון העבאים הזה, שאנחנו נבוא ואנחנו נפנה לו ואנחנו נחזיר ונחתום איתו. בעצם מה שאתה אגב, הוא נכשל כבר בלבנון, והוא נכשל כאן, ואנחנו לא קובעים את מהות השלטון בחברה הפלסטינית. בעצם אתה אומר, אין טעם לדבר עם פלסטינים. כאשר אמרת מקודם, הוא רוצה לקבל בלי לתת, אבל לא הסברת מה אתה מצפה שהוא ייתן. אני מצפה שכשהראה שיש פרטנר ובאים לחתום איתו על הסכם כזה או אחר, הוא קודם כל אדם שבמידה, ואתה יודע שתגיע איתו להסכם, אתה יכול לקבל את התמורה הביטחונית, את התמורה של האמינות, את העובדה שלא, אתה לא רוצה למצוא. בעצם הוא לא יכול לתת כלום גם אם הוא היה רוצה. ודאי שלא. אבו מאזן נאחז בשולי אביב הערבי, בחרדה שהוא יהודה. הוא לא שולט בעזה. ובעצם אנחנו צריכים לדאוג לדבר אחד, לביטחון שלנו. ברור. ומאחר ויש מתיישבים גם לביטחון שלהם, ואנחנו צריכים לעשות את הפעולות שלנו. אם הוא יבוא ויפר את הסכמי אוסלו, וישבור את מבנה הרשות, אנחנו נצטרך לייצר אלטרנטיבות. רק לסיום איתך, אתאר לזה שהוא כנראה כן ילך לאום, וב-29 בנובמבר הוא יבקש שהעצרת תכיר במדינה הפלסטינית המשקיפה, וכנראה שישראל תהיה פתאום תיאלץ להתמודד עם מציאות חדשה. יש באום רוב להכריז על זה שהירח הוא שמש, אבל אני חושב שאנחנו פועלים לרוב מוסרי. אני חושב שעמדת ארצות הברית, אחרי הבחירות לנשיאות ארצות הברית, וכמה הפחידו אותנו. ארצות הברית יכולה לטרפד את המהלך במועצת הביטחון. לא, ארצות הברית אבל מתנגדת. נשיא ארצות הברית אמר. אבל הפחד, אתה מתעלם מהחשש הגדול שיש לחברים שלך בממשלה. בהחלט, אנחנו פועלים. החשש הגדול שהעצרת הכללית
תקבל את זה ברוב גדול, כי שם באמת יש רוב ענק לכל עניין ערבי ופלסטיני, תקבל את זה ברוב גדול, ופתאום תיווצר עובדה חדשה. אוקיי, אז אנחנו פועלים לסכל את זה, ואנחנו פועלים שבמידה וזה יקרה, התגובות יהיו כאלו שהוא לא ירוויח מהדבר הזה, ואנחנו לא נפסיד מהדבר. עמדת ארצות הברית, נשיא ארצות הברית בשיחה אישית, ראשונה אחרי בחירתו, עם יושב ראש הרשות הפלסטינית, אמר לו, ארצות הברית מתנגדת למהלך הצדדי, שב למסע ומתן. לאמירה הזאת יש משקל עצום. תודה רבה, מקזיה וגלון, בבקשה. אני חושבת שהאינטרס האסטרטגי וכמובן הביטחוני של מדינת ישראל זה לנסות להגיע למהלך של הידברות מול הרשות הפלסטינית. בכלל, אני שומעת הדברים של השר כץ, וזה קצת לטמון את הראש בחול. החלון ההזדמנויות לשתי מדינות הולך ונסגר. אנחנו עשויים למצוא את עצמנו במציאות דו-לאומית של מדינה מה שאני רוצה לומר זה שאולי זה צריך להיות, אולי צריך להיות איזה שינוי מחשבה מצד ממשלת ישראל. שמענו את נשיא הרשות בערוץ המתחרה לפני מספר שבועות, מדבר במתינות גדולה. אני לא יודעת מי יבוא אחריו. כרגע אולי אנחנו צריכים לומר כן למדינה פלסטינית ומדינות ידידותיות לישראל. צרפת ומדינות אחרות באירופה תומכות במהלך הזה. אולי נגיד כן, ממשלת ישראל תתייחס לרשות כבר לא במעמד של רשות, אלא במעמד של ממשלה מול ממשלה, ממצב שוויוני, תצא להידברות. הרי המתווים קיימים, הסכם קלינטון, כל המתווים כבר על השולחן. תציע הידברות ממקום שוויוני, אנחנו צריכים להגיע למצב שאנחנו נוכל לעשות כאן הסדר, אחרת אנחנו נמצא את עצמנו במציאות עקובה מדם, אנחנו לא רוצים להיות שם. יש רעיונות, בעיניי רעיונות עיבים לספח את השטח, לאן אנחנו נגיע? תודה רבה לשניכם. העניין העיקרי של הפרק הוא...